אני אוהבת את המדבר, את כל מה שיש פה, את המרחב האינסופי, את השקט, את הרוח, את האבנים, ואת האנרגיה המדהימה שיש כאן. יש כאן באמת איזו אנרגיה ראשונית, משהו שלא נגוע עדיין. איך אפשר לומר את זה? זה באמת איזו דממה כזאת, ומשהו שלא מפריע לאדם להיחשף אל עצמו. אנחנו עושים כאן עבודת שלום, הרבה עבודה על מערכות יחסים, כי דרך מערכות יחסים אנחנו יכולים לראות את עצמנו. נורא פשוט. כל מה שקשה לי ביני לביני, אני אראה את זה דרכך, כי לא נעים לי להסתכל פנימה. אבל אם אני מסתכלת עליך ואני לא כל כך אוהבת משהו, אני לומדת שהדבר הזה נמצא בתוכי. אני מלמדת אנשים להתבונן באותם חלקים בתוכם שלא פתורים, שיש בהם מאבקים, מלחמה, ייאוש, עצב, כאב, ולעשות עם החלקים האלה שלום, להוציא אותם מהחושך אל האור, להתבונן ולעשות שלום. קדוש, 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 והתפילה כאן מאוד טבעית, אתה בכאלה מרחבים, אתה לא יכול להיות במאבק עם עצמך לאורך זמן. והרבה עבודה בתהליכים, שאנשים ממש מסתכלים אחד על השני, או מדברים על אותם חלקים שקשה להם בעצמם, או בזוגיות, או במערכות יחסים בכלל, ומעלים את זה מהחושך אל האור, ועושים איזה תהליכים של סליחה. כי הבחירה בידינו, אנחנו בכל רגע נתון יכולים לבחור בשלום. כל אחד יודע איך לסלוח ילד למשל. אותו דבר אנחנו לומדים לסלוח לעצמנו. את ספי פגשתי במדבר, והיה ברור מהרגע הראשון שעבודות השלום שלו עם פלסטינאים, ירדנים וישראלים מתחברת היטב עם עבודת השלום הפנימית שאני מלמדת כבר שנים דרך הקורס בניסים. מתוך המקום הזה החלטנו להתחייב ביחד ולהקים את זמן מדבר במדבר יהודה. אני שנים הוצאתי טיולי גמלים במדבר. אנשים היו יוצאים איתי לשבוע ולשבועיים במדבר. אני חושב שהמסר החד משמעי שקיבלתי ממכתבי התגובה של אנשים, שינית לנו את החיים. אני באמת לא שיניתי להם את החיים, הם שינו לעצמם. אבל פתאום הם הבינו שיש בחיים גם מקום לנוחות ושלווה, וזה המדבר נותן.
אני חושב שחלמנו להקים מקום שאנחנו יכולים להביא שלום לאנשים פנימה ולאנשים, לקבוצות אוכלוסין, זאת אומרת לבדואים שנמצאים בסביבה. יכול להיות שגם בין ערבים ובין יהודים, יכול להיות שגם בין מדינות, אבל אנחנו רואים את המקום הזה כאיזשהו מרכז, גם אפרת וגם אני מסתכלים על זה כמרכז שמביא הנה אנשים, קודם כל לעבודה פנימית. לא ייתכן שלום בין מדינות לפני שבן אדם אין לו את השלום בינו ובין עצמו. זה מה שמביא אותנו למקום הזה, זה מה שאנחנו רוצים לעשות, זה המסר שלנו לעולם. ישראלים ופלסטינים חזרו אמש ממסע משלחות מדבר. הם נסעו לאורך דרך הבשמים מירדן ועד עזה. הם אגב הגיעו לעזה ביום שישי כשהמהומות בשטחים היו בשיאן. ערב טוב לספי הנגבי. ערב טוב מאוד. ערב טוב לעימד סעיד. ערב טוב. התחלתם בירדן. התחלנו בירדן על גבול סעודיה בצורה סמלית, והמשכנו לאורך כל הדרך עד עזה. עימד, איך היה החיבור בין האנשים, ישראלים ופלסטינים? זה לא דבר שכיח. נשברו מחסומים? דברים שחשבת על ישראלים נראו לך אחרים בסוף המסע הזה שהוא מאוד אינטנסיבי? ממש כך. הרבה מחסומים נשברו, מחסומים פסיכולוגיים בינינו לבין הישראלים כמובן, בין ישראלים לירדנים מצד שני. כל זה נעשה והתוצאה הייתה ממש מדהימה. אני רואה בפירוש שדרך הצלעים כמותג תיירות בין אזורי שמקשר בין 13 הארצות האלו ויוצר איזשהו גשר של תיירות של שלום שמקשרת בין הארצות האלו. להפגיש בין ישראלים ואנשים מארצות ערב. זהו לא פרק ראשון, זהו מסע שישי שלנו. ולא אחרון, אתה מבטיח. תודה רבה לשניכם. אנשים מאוד מיוחדים, שבאמת לא רגילים לישון במקומות כאלה, אנשים שיושבים במלונות של 5 כוכבים. זו הייתה בשבילם התנסות וחוויה איכותית במינה. אנחנו עושים אך ורק אוכל צמחוני במקום הזה. אני חושב שדווקא הדגשים הקטנים שלנו, לארוחה, לאסתטיקה של הדברים, הם עושים את זה. הם עושים את המקום, גם בפשטות שלו, מאוד מאוד עשיר ומגוון ומיוחד. זה בשביל במדבר הזה, את השקט, את השלווה שלו, זה הכל בעצמות ענקיות.